ואני יש, יופי. אז ברוכות הבאות. בואו רגע נדאג שזה בלי סאונד. יש. אה, ברוכות הבאות. פאנל מולד לבנה, מתחברות, חודש סיוון. הנה אנחנו פה שוב, ופעם רביעית זה ממש כזה, יש לנו בית, יש לנו 4 קירות, אנחנו כבר כאן, זאת מסורת. ואני שוב כזה מתרגשת ממש לקראת הלימוד של החודש, שכרגיל אין לי מושג לאן הרוח תנשב, ואני פה בסקרנות ביחד עם כולנו ללמוד מה, מה החודש הזה מביא איתו, מה הירח מביא, מה כזה תורת וסודות הזמנים מורידים עלינו לקרקע, ואיך לנתב ולהוביל את הדבר הזה בצורה מיטיבה ובריאה בתוך החיים. ובשביל לדעת את הדבר הזה, יש איתי 3 נשים מבריקות גאוניות שאני אוהבת ושמחה שוב לארח במדורת השבט, או בכוורת הזאת שאנחנו כזה הולכות ויוצרות טובות כל פעם מחדש. אז אני רגע אציג אתכן, ואז נתחיל. אולי אני רגע אומר למי שצופה בנו ואולי לא יודעת, לא מכירה, לא מחוברת, אז הפאנל הזה הוא בעצם עוד כזה זרוע של הלונטיק טרייב, שזה קהילת נשים עצומה ומהממת שמתקיימת בפייסבוק. לאט לאט אנחנו גם יוצאות מהווירטואל אל החיים האמיתיים. כיום נפגשות במעגלי בואי לשבת, זה קוראים כזה בכל מיני מוקדים בארץ. אה, בעזרת גם יהיה, רגע, אני שמה אותך על מיוט. אז בעזרת האם גם יהיה לנו עוד אירועים גדולים לכל השבט. חלקכן מכירות את הסיפור של לונטיקה, אבל אני לא אכנס לזה עכשיו. אז בואו נרים ידיים כזה. שרון, תרימי יד, תגידי לנו שלום. זאת שרון, שרוני, שרון לוי, שרון סולרייזינג, שהיא אסטרולוגית מחוננת, מטורללת, מטורפת, שפאקינג מתקשרת כזה את הכוכבים, גרמי השמיים הופכים להיות גרמי הנפש, והיא מסבירה לנו ממש איך לקחת את כל מה שקורה בשמיים ומסביבנו, איך זה משפיע על הלך הרוח, ואיך לקחת את זה אל תוך החיים בצורה שעובדת עם הזרם ולא נגדו. חוץ מזה את גם מטפלת ומתעקסת ומחשבה טובה בעולם, וכבוד לי שאת פה איתנו. אוי, זה נחמד, הנה אני מאשרת גם גבר להיות איתנו בלייב, זה ממש נעים, המרחב הלונטי שמאפשר גברים פה. ואז אצלי במסך לפחות לידך יש את דליה, תרים יד. דליוש. אז דליה שחם, שהיא רבה, מוסיקאית, אקטיביסטית, רוחנית, ומבחינתי כזה, הטייטל ששמתי לך, שלדעתי הכי מדייק אותך, זה שאת מביאה את היהדות הפמיניסטית המחוברת, שהיא ממש כזה משורש הרחם והלב, ואני כאילו, מה שלוגמת כל מילה שאת מביאה זה תמיד אהבתי את התורה והייתה לי סלידה עזה מהדת, וכי כזה ממש מהחיבור לחוכמה הזאת, ואני מרגישה שאת מנגישה לי את זה בצורה שהיא הכי רלוונטית לדם שזורם בעורקים שלי. אז ממש תודה, ואני מתה כבר לשמוע גם מה תביאי. ולימיני זמרן, תעשי לנו שלום. זמרן בן עמי, שאת בעצם, מבחינתי את המטפלת העסקית שלי, את לא קוראת לעצמך ככה בחוץ, אבל את גם מאמנת ומלווה עסקית ומפתחת, לא יודעת אם לקרוא לזה תורה, טכניקה של תורת הזמנים, חוקי הזמנים, שזה בעצם קורס שנתי אינסופי כמו הזמן עצמו, שבו את חולקת החוכמה הגדולה שלך, שהיא כאילו שילוב של כל כך הרבה דברים שאני כאילו אפילו לא יכולה לשיים אותם, ואיכשהו כזה ערבבת הכל ויצרת משהו שאני חושבת שמשפר את החיים של עשרות, אם לא מאות אנשים, ובאמת אני גם מתענגת על האופן הפיוטי שבו את מביאה את הדברים, ואין סוף הודיה אישית לזה
החיים שלי נראים טוב יותר מאז שאני איתך בתהליך. מלא תודה. וואו. לא, באמת, כולכן, באמת 3 גאונות, תודה. תודה שאתן פה, ומוכנות לחזור כזה, לשתף פשוט ככה באהבה את הידע, התבונה וכל מה שאתן עושות. הרי אתן באות וכל אחת מדברת את הרבע שעה שלה, אבל בעצם יש מאחורי זה חיים שלמים וטונה של השקעה, כדי להביא לפה פנינה שמונגשת ממש ככה בכפית של זהב לכולנו. Having said all that, נראה לי שזמרן, אנחנו נתחיל איתך. קיבלת על זה heads up קטן. ו... ובואי תספרי לנו על חודש סיוון. טוב, ערב טוב. אז ראש חודש יוצא ביום שישי, אם אני לא טועה. ובעצם אנחנו מתכוננים לחודש סיוון ולאירוע המרכזי שבחודש סיוון כבר 41 יום, שזה בעצם מפסח. יש חוט ששזור מניסן, מממש יום אחרי ליל הסדר, דרך כל חודש אייר, עד לתחילת סיוון, ובעצם כל השער של סיוון הוא כזה שיא של איזה מדרגות שמטפסים אותם ומגיעים. אז במועד של זה בעצם מעמד הר סיני, חג השבועות, מתן תורה. ומה שמעניין זה שעם כל זה שהשיא של החודש הזה מבחינת המסר שלו, כביכול החיצוני, כן, ההתנהגותי של המועד שבו, הוא שיא של להגיע למשהו אחרי דרך ארוכה, שמי שסופר ממש מרגיש את זה, את ההתקדמות. החוש של חודש סיוון, יש לכל אחד מהחושים לפי ספר יצירה, על פי תורת הסוד, יש לו חוש. זה לא כמו החושים שאנחנו מכירים, של חושים הפיזיים, זה בעצם חושי נפש, אפשר להגיד ככה. והחוש של חודש סיוון הוא חוש ההילוך. זה מאוד מעניין העניין הזה זה החודש שמגיעים, ובכלל החוש של החודש הוא חוש ההילוך. כי היה יותר הגיוני, שנגיד חודש אייר, שזה החודש שרוב ספירת העומר קורית בו, והוא ממש כזה, מי שצפתה בשידור הקודם, צעד, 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 שם זה יהיה חוש ההילוך. ובחודש סיוון יהיה משהו אחר, אבל דווקא הניגוד הזה, יש את זה הרבה מאוד בחוכמה היהודית, את הניגודים, כדי בעצם לעורר אותנו, לחפש את הדבר המדויק יותר או העמוק יותר מעל פני השטח. אז אני אגיד שבעצם בעיניי, וזה המסר שאני מקבלת מחודש סיוון, כל העניין שלו הוא לשבור את האשליה של ההגעה. זה מאוד מתחבר לי לתודעה של אימון ושל התפתחות וגם של הגשמה ומימוש. בעצם אם אנחנו נסתכל בזה ואין פה את כל המרחב להעמיק, אבל אחד הדברים שהכי חוסמים אותנו זה דווקא הצורך, הרצון להגיע, ואז הדמיון שהגענו. הרצון להגיע לאנשהו מייצר איזה, כמו המעמד הר סיני הזה, כמו איזה דבר נורא גדול להגיע אליו. ויש ממש מחקרים שמראים שאנשים באופן קבוע יגיעו עד 30% לפני היעד שהם שמו לעצמם. בגלל זה יש טריק כזה באימון, שכאילו כשבן שם יעד, אז להגיד לו, אוקיי, בוא נעלה את זה קצת, כדי שהוא יגיע למה שהוא התכוון, כן? או מי שעובד עם ניהול זמן, גם בטח מכיר את זה, טריקים כאלה. וכמו שאני מזהה בעבודה עם אנשים, זה ממש העניין הזה של ההגעה, כמו איזה חרדת ביצוע, כמו איזה... זה משהו שמאוד תוקע אותנו. וגם האשליה שהגעתי כבר, היא תוקעת אותי בכיוון ההפוך. כי כשהגעתי, אז אני לא רוצה לשנות יותר כלום, אז אני לא רוצה לזוז, אני לא רוצה שזה ישתנה עכשיו, כי הגעתי. ושני הדברים האלה הם בעצם, וואי, סליחה, בא לי להגיד, זה המילה שבא לי להגיד, בולשיט. כל קשר בין זה לבין הקיום,
זה בלוף. אנחנו חיים במשימה, שוב, זו ההבנה שלי, משימת התפתחות אינסופית. הקיום הזה משתנה כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, ולכן כל הרעיון הזה של להגיע או הגעתי הוא ממש סותר את תנועת החיים הטבעית, ולכן הוא מייצר אין סוף מחסומים ומעכבים ומחלות, גם מחלות התנהלותיות. אז בא חודש סיוון והוא בעצם אומר לנו, כל הסיפור של החיים האלה זה ללכת. והוא דווקא אומר את זה כשיש בתוכו, בליבו את המועד הזה של ההגעה. ובאמת מעמד הר סיני הוא רק ההתחלה של משהו. הוא ממש לא הגעה. אז זה ככה, זה חוש ההילוך של חודש סיוון. אני רוצה להתייחס לך רגע. כן, כן, יופי, כן, בדיוק נגמר לי החוט. מעולה, כן, כי את כאילו מדברת על הדבר הזה של הלהגיע, ושאנחנו צריכים, כאילו יש את האשליה הזאת שאני מכירה אותה מאוד מקרוב, של לנסות כזה להגיע לאיזשהו מקום, לחשוב שיש איזשהו יעד, יש לאן להגיע, גם בתוך תהליכי ריפוי, יש מאוד כאילו אפשר ממש ליפול בקלות לאשליה הזאת, שיהיה רגע שכאילו, אני ארפא, הדפוס הזה, אני אשחרר ממנו, הדבר הזה הוא כבר לא יכאב, או כל מיני מטרות כאלה שהם כמו על תהליכים רחבים, שבאמת אין שום ספק לגבי זה שיש כל הזמן השתנות ותנועה, וכמו דברים באמת נפתרים מתישהו. אבל אני לוקחת את זה אפילו לכזה הרבה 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 יותר קטן מהתהליכים הגדולים, או נגיד דיברת על יעדים כזה של אימון, כזה, כמו כמה אנשים יגיעו לסדנה שלי, כמה אנשים יהיו פה היום בפאנל, לא יודעת, כמה לייקים יעשו לי בפייסבוק, כל מיני כמאים כאלה שהם יעדים, ויש משהו הרבה יותר מעודן שאני חווה אותו לגבי הסיפור של להגיע לאנשהו, וזה בכלל ברמת החוויה שלי בלייב בזמן שאני עושה דברים, כמו הצורך הזאת להיות מושלמת, להיות המנחה המדהימה הזאת, המטפלת שהיא כאילו כל כך טובה שהיא על הוואן כל הזמן, הדי-ג'יי שכאילו כל המיקסים שלה, וכאילו, וזה כזה משהו שהוא קורה בלייב בזמן שאני בתפקיד כלשהו, ויש כמו איזה יד להגיע אליו, כאילו להיות הדבר הזה, וכמה חשוב זה לזכור כמה חשוב זה ממש עבורי, כאילו לזכור שאין אין אותה, אין את המושלמת הזאת, אין את כאילו אי אפשר להגיע אליה בכלל, וזה כמו אפילו, אני חושבת שמחשבים זה משהו שבלבל אותנו, כי למחשבים יש את הפרפקטנס הזה, וכבני אנוש פשוט כל החן הוא בזה שאין לנו את זה. זה שאנחנו משהו אחר, זה שאנחנו בדרך. כאילו הדרך היא כל כך חיננית, ובין מחשבים לאפילו, אפילו אני כזה, יגיד הפילטר של האינסטגרם, כאילו, זה הפילטר של האינסטגרם בלבל אותנו כל כך, שנדמה לנו שיש אנשים שהם כזה כל הזמן הדבר. כן, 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 נכון. רק ממש כזה חשוב לי ככה על הדבר הזה שאמרנו עכשיו, רגע לעשות אותו מאוד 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 רב-מימדי, ולהגיד שאנחנו בעצם כל הזמן מגיעים, ואז כל הזמן יש עוד לאן להגיע. זאת אומרת שלא יהיה פה איזושהי חוויה שאנחנו כמו הולכים על מסוע שכל הזמן הולך לכיוון השני, ובעצם אנחנו משהו סיזיפי כזה, כמו לא נגיע לעולם ובואו נשלים עם זה, והדפוסים שיש לי אלה הדפוסים שיהיו לי, אז לא, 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 לא. יש ריפוי ויש תיקון כל הזמן. הוא פשוט כל הזמן. It's never ending, וזה כל הזמן הולך לעוד ועוד ועוד התפתחות והתרחבות, התפתחות והתרחבות, התפתחות והתרחבות, וזה אינסופי, זה כמו, גם לפעמים יש עניין כזה עם מימוש של רצונות מהותיים, שלפעמים אנשים נמנעים מלממש אותם, כי מה יהיה אחרי זה? כאילו יותר קל להחזיק את זה כמו בלון כזה של משהו שאני רוצה יום אחד, ולעולם לא להגיע לזה, כי מה יהיה אחרי זה?
מה שאני תמיד אומרת, אחרי זה יבוא עוד אחד. ומי שעשה פה כבר הגשים חלומות או מימש רצונות, יודע שאתה מגיע לשיא, אתה כובש איזושהי פסגה, וכמה זמן אנחנו שבעים מזה? עכשיו, אני לא מדברת מה התודעה ההישגית לקחה את הדבר הזה ועובדת איתו בצורה גם אגרסיבית ויוצרת לנו עבדות. אני רגע שמה את זה בלי העבדות של העוד הישג, עוד הישג. ממקום חופשי, יש איזו מנוחה, יש איזו הרפאיה, ואז יש עוד התעוררות, יש עוד נביאה, כי כל עוד אנחנו חיים, זה כל הזמן נובע, זאת אומרת, זה מין, הלא להגיע הוא כזה לא מהמקום המייאש, של המכתוב, כאילו זהו, סופי אין כלום, אין גורלי, כאילו אין לך מה לעשות, אלא פשוט מהמקום של זה בעצם, החיים האלה זה הליכה, וזה מה שחודש סיוון אומר. הבנייה, ולא סתם מגיעים לחוש ההילוך בשלב הזה בשנה, אולי בפאנל האחרון אני אעשה כזה איזה בריף על מה עברנו בפרספקטיבה של שנה, אבל פאנל אחרון. כאילו, של סוף שנה. ההילוך זה דבר, זה ממש דבר, חוש ההילוך, לדעת שהחיים האלה הם הליכה, ועל כל המשתמע מזה, אני פשוט הולכת את הדרך, אני כל הזמן הולכת את הדרך, הולכת את הדרך, אז איזה משאבים אני צריכה כדי להמשיך וללכת? איזה תנאים אני צריכה כדי להמשיך וללכת? למה אני צריכה לשים לב בעודי הולכת? כי כל מה שאני הולכת לעשות כל החיים האלה זה להמשיך וללכת. ויש לנו קצת התנועה הזאת של לרוץ, ואז להגיע, ואז, אוקיי? כזה, אז זה חשוב, וממש ככה, נראה לי אני בסוף של הזמן שלי, נכון, גל? ערך, כן. אמ, המפתח להליכה הוא שיווי משקל. אנחנו יודעים את זה מתינוקות, מילדים שלומדים ללכת. קשה להם בהתחלה ללכת עד שהם לומדים את שיווי המשקל. למה צריך שיווי משקל כדי ללכת? בגלל שיש כל פעם רגע שאנחנו לא בשום מקום. ימין מתחלפת בשמאל. עכשיו, זו תנועה שאנחנו כבר עושים כל כך אוטומטית, שאנחנו בכלל לא שמים לב לדבר הזה, אבל כל אחד ואחת מאיתנו, כשלמדנו ללכת, זה לא בא לנו קל. ונפלנו מלא פעמים. עכשיו אנחנו כבר עושים את זה. ובאמת, זה לקחת רגע את העניין הזה של חוש ההילוך, עוד רמה פנימה, שבעצם הדגש הוא על איזון, והדגש הוא על שיווי משקל. כדי ללכת את החיים האלה צריך לדעת איזון, צריך לדעת שיווי משקל מהו, ותכף גם על זה אני אנפץ רגע את אשליית האיזון ואשליית השיווי משקל. ואני רק אגיד שזה מדהים כשראש חודש סיוון תמיד יוצא בספירה מבחינת ספירת העומר, תפארת שבמלכות. שזה בעצם הנקודת אמצע על פני האדמה, בתוך החיים. אז זה ממש, זה הראש שלו. תגידי רגע עוד משהו על זה, על התפארת שבמלכות. תפארת זאת הספירה שיושבת בין החסד לגבורה, היא גם מחוברת ללב, חסד זה ימין וגבורה זה, כן, נדמה לי, כן, תמיד אני באמת, כן, גבורה זה שמאל, דלת, תקני אותי אם אני טועה. חסד ימין, גבורה שמאל, תודה. והתפארת היא האמצע, היא מידת האמצע. חודש סיוון הוא גם החודש, יש ניסן, אייר, סיוון, הם לפי שלושת האבות, אברהם, יצחק ויעקב, מבחינת ההקשר. זה הכל, זה מידעים כאלה שניתנו לנו, אני לא יודעת להגיד על זה יותר מזה. ויעקב, המידה שלו היא מידת התפארת. אברהם היה חסד, יצחק היה גבורה, ויעקב תפארת, ואנחנו יצאנו, ה-12 שבטים שהפכו לעם ישראל, יצאנו אחרי הבירור הזה. היה חסד, הייתה גבורה, תפארת, ובעצם בני יעקב הם אלה שהמשיכו להיות 12 השבטים, התפתח לעם ישראל, זאת אומרת, זה ממש משהו, יש לי כזאת צמרמורת עכשיו, וואו, הייתי מעבירה לכם את זה כי נעים לי. יש איזו הזדמנות ממש טובה לקחת רגע נשימה מכל אני מרגישה כל כך איך זה, כל כך הבירור שלנו כל הזמן כעם, בין החסד לגבורה, כל הזמן, לא כזה, למצוא את המקום הזה שאנחנו, לב מונח באמצע ויודע את המידה שלו, וזה קטע כי היום היה יום פטירה של ימימה אביטל, חשיבה הכרתית, שזה גם, זה כל הדיבור שלה על מידה, על דיוק,
איזון, זה ממש, זה התורה. אז איזון, האשליה של איזון והאשליה של שיווי משקל היא שוב העניין של המציאה שלו. מי שמתרגלת, מכירה את זה, מתרגלת יוגה, מתרגלת עבודה עם גוף, שכל פעם כשאנחנו מוצאות שיווי משקל, בשנייה ששמנו לב ואנחנו אומרות, הנה אני בשיווי משקל, מה קורה אחרי זה? אנחנו מאבדות אותו. ושיווי משקל זה לא מקום שנחים בתוכו, זה מקום של כל הזמן יש עבודה, עבודה מאוד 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 עדינה ועמוקה, שרירי ליבה מעורבים בה, כפות רגליים, יש כל הזמן משהו שם שנמצא באיזה מתח בין ניגודים. שיווי משקל קורה, איזון קורה, כשכל כוח מושך לכיוון שלו, ואז אתה יכול להיות באמצע, זאת אומרת, זה ממש, זה מלאכה יומיומית, ממש כמו ההליכה, אז למצוא את האיזון ולמצוא את שיווי המשקל, זאת מלאכה יומיומית, זה לא משהו שמגיעים אליו, וכשמגיעים אליו לא אומרים, אז ששום דבר לא ישתנה, כי סוף סוף אני בשיווי משקל, או הנה, סידרתי את החיים שלי, הכל מאוזן עכשיו, יש, כמה זמן זה מחזיק? זה לא האמת היא, העניין. אני אוהבת להגיד כבר, כאילו זה, אני חושבת שזה הגיע אליי מתוך הרפואה הסינית, כאילו אי שם בכזה, בזמן הלימודי רפואה הסינית, שכאילו החיפוש אחרי איזון זה כמו, כאילו העולם המערבי התבלבל והתחיל לחפש איזון, ובפועל מה שאנחנו רוצים זה הרמוניה, שזה איזון בתנועה. כאילו, כי באמת זה כמו ההומאוסטזיס, שזה התנודות של החיות של הגוף, וכזה זה למצוא את ההרמוניה הזאת, it's moving, it's כן, moving, כמו מערכת העצבים שלנו, שהיא כאילו, היא אמורה לזוז ולרדת, ואני אמורה לגעת קצת בקצוות הטיפה לא נעימים זה, וכאילו, ואז היא מתווסתת. כאילו, אני לא אמורה להיות straight line, אנחנו יודעות מה אומר straight line. כאילו, זה לא מה שאנחנו רוצות להיות בו, ואנחנו עדיין נושמות ונשמתנו בגוף. כן. עלה לי... אני יכולה לקפוץ רגע לתוך הרמוניה המשפט בתנועה, על זה הרמוניה? ממש הליכה, זה ממש הליכה, הרמוניה בתנועה זה ממש מתחבר. כן, נראה לי שאת אמרת את זה, אולי דליה, אבל נראה לי זמרן, את אמרת בפעם הקודמת, דיברתן על בייבי סטפס, וכאילו... כן, מי אמר? כן, כן, שתינו דיברנו. אני רוצה להגיד משהו קטן על הרמוניה, אפשר רק לשביב על המקום הזה? יאללה. שהדבר הכי יפה, בעברית גם זה מתורגם תואם, וזה גם איזה אשליה, שמשהו מתאים, קומפלט, כאילו all around, והרמוניה, הדבר הכי יפה במוזיקה, זה הצרימות והפתירה, והלפתור אותן, ואיך הן נפתרות לכדי דברים, זה לא מעניין אם זה רק מינור, זה לא מעניין אם זה רק מז'ור, זה לא צריך להיות רק, זה חייב לנוע באמת, וזה בדיוק על הדיבור הזה, רציתי להביא את זה ככה על המוזיקה. לא, כן. ממש קטנות, וזה... יש את מה, אני רק עוד משפט, יש כאילו את מה החיים אומרים לנו, על הרמוניה, על איזון, על שיווי משקל, בכל פיסה בהם, ואז יש את מה שיש לנו בראש. זה, כל מיני קנינו. אידאות כאלה, וזהו. כן, כן, זה שוב מתחבר באמת לבלבול הזה של התרבות המערבית, שהפיק שלה היא כזה בתרבות האינסטגרם, שכאילו המחשבה הזאת של הסטרייט ליין, של כל הזמן להיות בהיי לצורך העניין. ובאמת כזה האיכות הזאת מהבייבי סטפס שאני רוצה להביא לפה מהפאנל הקודם, זה שמעבר לזה שזה כזה קטן ומתקדם לאט, זה נופל כל הזמן. כאילו, וזה הקטע, ולא היינו לומדות ללכת אם לא היינו נופלות כל הזמן. ואני חושבת שזמרן, את אמרת לי את זה אולי באחד המפגשים שלנו, או שאני עכשיו, לא, אז הכל מתערבב, אבל שכאילו אם תינוק היה נופל ולא קם אחר כך, כאילו אם היה שם את החשיבות העצמית הזאת של כזה, אוי נפלתי, אני לא טוב בזה, אולי אני אוותר על ללכת. זה באמת... אבל זה גם זה שגם הנוכחות ההורית שמוחאת לו כפיים על הנפילה ועל עצם הקימה ועל כל זה, ואז הסמכות הפנימית שלנו, ההורות הפנימית המיטיבה שלנו היא גם זאת שאומרת, גם זאת שלא אומרת תביאי 100 במבחן, או כאילו לא שופטת לפי הישגים, אבל גם הסמכות הפנימית הזאת שיודעת להרים לעצמנו על הדברים הקטנים. נפלתי וקמתי. ייי! אמן, אני כאילו,
כן, הלוואי, אני כזה, את אומרת את זה, וישר עולה בי כזה הכאב של איפה שאני לא הדבר הזה. אה, אני ממש מוחאת לעצמי כפיים כשאני נופלת, וכמה חשוב זה לזכור. אה, פשוט, אני... פשוט צריך למחוא כפיים כל הזמן, גל. אבל יש משהו הסוד נראה, הוא, הסוד רגע, הוא, סליחה. משהו שאני חושבת שהוא פשוט בנפש או בנשמה האנושית שמבקש לקום ולהמשיך ללכת. ובאמת כל עוד נשמתנו באפנו, גם אנשים שהם באמת כזה בתפקוד נמוך, וכיום במדינת ישראל יש המון אנשים שמתקשים מאוד לצאת מהמיטה, יש משהו בנפש שרוצה לקום ושוב לצאת ושוב, וכזה זה סופר מתחבר לי, זמרה לדברים שהבאת על החודש הזה שמהותו ההליכה. ולא ההגעה לאנשהו, באמת כזה, גם אני ממש חושבת על כל אני לא יודעת אם להגיד אלפים או יותר של אנשים שהם כרגע הם בנפילה. הם בנפילה, הם לא יוצאים מהבית, כזה, קיבלנו בבית. פחד מכה כאילו כעם, כאילו. אנשים שלא בבית כבר חודשים ממש ממש ארוכים, ושאין אופק לחזרה הביתה. אה, בזמן זו נראה לי שדליה, אני אעביר אלייך, איכשהו תמיד החיכוך החזק במדינה כזה נוגע בך. כן, כן. אני רק שנייה חייבת לחלוק, יש לי ערוץ קבוע במוח שרק משדר כאילו את הרדיו, את הפלייליסט, כאילו הפלייבק לזה, אז אני צריכה להוציא את זה, זה סימן שעוד לא הגענו, והאופק עוד רחוק, ולבך, ליבך עודו פתוח, לארבעת הרוחות, וצריך להמשיך ללכת, וצריך להמשיך לצעוד, והדרך עוד מושכת ארוכה. אז ממש ככה, השיר הזה פתאום התנגן, אני קצת מופתעת שזכרתי את כל המילים, של הפזמון לפחות, אבל הרגשתי אותו ככה, בדיוק זה. גם לברך על זה שאנחנו התחלנו ספר חדש, חומש חדש השבוע, אנחנו בחומש במדבר, עמדנו עוד דבר שנגמר, דיברנו על הסיומים, סיום ספירת העומר, סיום סוף חודש אייר, אז גם ספר ויקרא הסתיים, ועכשיו אנחנו באמת במדבר, עכשיו אנחנו יוצאות למסע. וכל המבנה הזה של אף פעם לא להגיע, הוא המבנה של מעגל השנה של התורה. זה מתחיל בתוהו ובוהו, ונגמר על הר נבו. וכל העם ממשיכים, ואנחנו חוזרות בחזרה. זה המצב הקיום התודעתי, המעגלי של מסורת ישראל, היא להמשיך כל הזמן לא להגיע. ומעמד הר סיני בתוך הסיפור הזה, הוא רגע כזה של ברית, כן, אז כזה, שנגיע להר סיני, ואני מתארת לעצמי את בני ישראל שם, ובנות ישראל, כאילו, יופי, יש טקס, נגיע וסוף סוף נקבל את האלוהים הזה, ואז הם מקבלים ערימה של חוקים, שאיזה 10% מהם בכלל מדברים על מה יקרה כשיגיעו לארץ המובטחת, והם מתחילים ללכת, והדבר היחיד שמשתנה בבירור, כי לכי תביני את כל החוקים האלה, והדבר שמשתנה באופן מיידי, זה עכשיו אנחנו יחד. כאילו הברית שנוצרה פה היא שעכשיו אנחנו צריכים לעשות את זה ביחד, ונהיינו איזו ישות. אז זה התחבר לי גם לזה שעכשיו אנחנו ביסוד שביסוד. כן, ביסוד שביסוד, במקום הזה שבאמת בדיוק דיברנו על זה קודם, זה הספירה של המיניות, של הצ'קרה הכתומה הזאת, של האזור, אז הצינור שמוריד אל המלכות, זה כאילו הדרך האחרונה מכל הרוח והמידות, הנחסת והגבורה והתפארת שמפעימה את הדם, והנצח שהוא היכולת כזה, כאילו, הווישנואית, כן? אבל היכולת מיוחסת למשה, של לעשות, של לשנות במציאות, היא גברית, היא ימנית, היא צד ימין, ואז ההוד הנשי, פשוט לקבל את זה ככה, ואנחנו עכשיו ביסוד של, עכשיו, דיברנו על זה קודם, באמת, שהיסוד זה שרחם, ומערכת המין הגברית, מערכת המין הנשית, וחשבתי כשדיברת זמרן על זה
מה שתיארת, הדפוס התודעתי המגפתי הזה של היעדיות, הוא אחד מהדברים שהכי קשים לאזור המיני. הוא אחד the most ailing illnesses של our sexuality. ולא יודעת למה בא לי להגיד את זה באנגלית, אבל אולי כי באנגלית יש לי חברה נביאה שקוראת לאנגלית Angelish, שזה שפת המלאכים, Angelish. It's genderless and you can create all kinds of different worlds with it. ועברית היא עברית, היא בבריאה, מדבורה פרלמן, מכליל קיבלתי את זה. ואז בעברית הזאת, מה שמחכה לנו, מאוד מעניין איך המסורת היהודית קשרה בין שבועות, שזה באמת היסוד של החיבור לאדמה, ההגשמה של מערכת היחסים שלנו עם האדמה, comes to fruition, כן? החל מפחמת עומר התנופה, עד לרגע שכל הקמה בשלה והכל, כל התבואה, וקשרה בין הזמן הזה ובין מתן תורה לבין מגילת רות. כי מגילת רות היא מתקיימת במרחב שהוא הופכי למרחב המדבר. וזה המרחב שבו אנחנו חיות כיום, שהוא מוכר לנו, כל מי שגדלה, רגע שנייה רק אשלים את זה, ואז אנחנו חיות היום יהדות ישראלית נטועה באדמה, זה מצב שהיה קיים בשיעור מאוד מאוד קטן בתוך המסורת שלנו. כן? בסך הכל מהכניסה לארץ המובטחת, כמה וכמה דורות, ובדיוק אנחנו מקבלים מגילת רות, בדיוק כמה וכמה, כי רות ובועז הוליד את עובד ועובד את ישי וישי את דוד, אז יש לנו בדיוק 4 דורות עד למלוכה, 2 דורות של מלוכה, חורבן, החוצה. חזרה, כמה דורות שזה חורבן, החוצה. ועכשיו אנחנו שוב כאן. ומגילת רות מתרחשת כאן ובמסביב, וגל כן זה עכשיו. מה רציתי לשאול? גם קודם כל אמרת את הדבר הזה, וכל פעם שאת מדברת בכל פאנל יש כזה משהו שהוא ממש נבואי לגבי איך ההיסטוריה חוזרת על עצמה, ממש בזה הרגע בלייב, ואמרת את זה ואני כזה וואו, זמננו קצוב פה, כאילו פתאום הייתי כזה אוקיי, כמה דורות עוד נותרו לנו, יש לי good news בעניין הזה. good news בנושא הזה, אבל כן אני אגיד שגם פשוט כשאמרת על המעמד הר סיני והברית, שהדבר שהשתנה זה עכשיו אנחנו ישות ואנחנו ביחד, ומרגיש לי כזה כמו להתחבר לפה, קודם כל גם הדבר הזה במידה מסוימת קורה ומתבקש לקרות כרגע בתוך העם, וגם כאילו עלה לי מגילת רות בהקשר הזה של הסולידריות הנשית, של כזה עכשיו אנחנו ביחד, ואנחנו מגלים בימים האלה כמה משמעות עמוקה יש לחוסן של קהילה, תהה אשר תהה, כן? כאילו בין אם זה משהו יחסית גדול כמו קיבוץ כזה, או הקהילה שלי של המעגל של 4-5 חברות הקרובות שלי. זהו, מפה אני רוצה לשמוע. כן, ממש. אז אני רק אגיד משהו לגבי כאילו החורבן, אנחנו שמענו על חורבנות וזה, אבל הפריחה הרוחנית הגדולה של העם היהודי, משהו... אוי, היא נתקעה גם לכם, נכון? בוא ניתן לזה עוד רגע קטן. זה ממש מעניינה שזה קורה ברגע הנבואי הזה. כאילו היינו אמורים לקבל עכשיו איזה נחמה, נכון? זה ממש זה. אני רגע אהיה כזה שנייה בטלפון, לראות מה קורה איתה. שאני אכתוב לה? כן, זה יהיה טוב אם תכתבי לה. ונראה לי ששרוני אנחנו נעבור אלייך, ואנחנו פשוט נחזור לדליה, שתיתן לנו נחמה בתקווה. לפני הנחמה, וואו. כן. לא צריכה לתת לנו נחמה, ואני אגיד לך את מה שאמרתי גם כאילו עשינו איזה צ'ק-אין כזה, וכל אחת הביאה את איפה שהיא נמצאת היום וזה, ומין הבנו שאין שום צורך להיות דבר. אז הנה, אין שום צורך להיות דבר.
רק באמת להביא את תורת הכוכבים המדהימה שעוברת דרכך, ועוד שבוע אנחנו נכנסות לחודש חדש, ואני אגיד שלמדתי ממך בפעם הקודמת את איך בעצם מולד הלבנה, למה תמיד אנחנו זורעות זרע בזמן הזה, כי לפני זה היה נראה לי מין איזה מנהג ניו אייג'י כזה של נו בסדר וזה, ופתאום הבנתי בעזרתך את זה שמולד הלבנה זאת הנקודה הראשונה באיזשהו מחזור, ובעצם זריעת הזרע מעבר כאילו יש את האליינמנט של הכוכבים שקורה אחד מול השני, אבל זה גם לגלוש על המחזור הזה. ספרי לנו משהו על מה המחזור צופה לנו. קודם כל שמחה שלמדת. זה גם קשור לחודש הזה, כל העניין הזה של למידה. ואני רוצה להתחבר למה שזמרן דיברה עליו, גם דליה דיברה על ההופכי, אבל זמרן דיברת על חוש ההיפוך ועל ההגעה ועל ההליכה. אז בעצם חודש סיוון, שזה החודש של התאומים, זה כמובן חודש של הילוך גם מבחינה אסטרולוגית, ואני רוצה להסביר גם למה. קודם כל זה החודש של מרקורי, שתכף אני אספר עליו. מרקורי הוא השליט של מזל תאומים, אבל מבחינת התקופה בשנה, בעצם העתיקים, כל ההבניה של התורה הזאת, שהיא אסטרולוגיה, מושתתת בעצם על התנועה של השמש, על תנועה של אור, ואיך האור משתנה במהלך השנה. ובעצם כשאנחנו נכנסים למולד הלבנה של תאומים, אנחנו בעצם מתחילים את החודש האחרון באביב, שהוא גם מביא בעצם את האיכות המשתנה, שזה גם מתחבר למה שדובר על אברהם, יצחק ויעקב. בעצם אברהם הוא היוזם, הבורא, המתחיל, יצחק הוא המקבע והמשמר, ויעקב הוא זה שמשנה את הדברים, או אפילו הורס. עכשיו אני אומרת, הורס לא ממקום בהכרח רע. בכל בעצם יצירה ובריאה יש הרס, אנחנו נורא לא אוהבים את ההרס, אבל זה חלק מלחיות פה על הכדור הזה, כן? אין כאן שום דבר שקיים בלי שהוא גם יהרס ויתקלה ויגמר וימות. יש דברים שלוקח להם יום, יש דברים שלוקח להם 100 מיליון שנה, אבל זה בסוף מת. ובעצם אז התנועה הזאת שקורית עם השמש בחודש הזה, זה שהשמש מטפסת בעצם לנקודה הכי צפונית שלה, ותוך כדי הטיפוס הזה, קצת לפני היום הכי ארוך בשנה, שזה הסולסטיס, ב-21 ביוני, אז השמש עושה כמו מין איזה לופ כזה, כמו מין איזה סיבוב, שמתחיל את ההליכה שלה למטה. בעצם הימים מתארחים, היום הכי ארוך בשנה, ואז יש את הסיבוב הזה של השמש, והימים מתחילים להתקצר. וזה בעצם לוקח אותנו למרקורי ולתנועה הזאת של שינוי, וההגעה הזאת של השיא שזמרן דיברה עליה, שאין בעצם הגעה כזאת ואין הגעה מושלמת, כי מה שקורה בחודש הזה זה שיש איזושהי הגעה, כביכול הגענו, אבל אז ישר, יש היפוך, יש התהפכות, ויש את התחלת הירידה הזאת. וזה התאומים, וזה גם מרקורי, כל כוכב בעצם שולט על מזל מסוים, אז מרקורי זה נקודת השליטה הזכרית שלו, ומרקורי הוא שליח האלים. הוא אל בפני עצמו, אבל הוא השליח של האלים, הוא היחיד שמותר לו לנוע בין ימין לשמאל, בין עולם עליון לעולם תחתון, כן, מממלכת האלים, איפה שכל הדברים היפים והאידאים חיים, לבין העולם התחתון והעולם העוד יותר תחתון, העולם של בני האדם, ומה שנמצא מתחת לעולם של בני האדם, שזה כמובן סימבוליקות, כן, זה הכל כאן ארכיטיפים, אז אנחנו מדברים בעצם על המקום של האידאות הגבוהות האלוהיות, אל מול הנפש הבהמית וחוויית החיים הארצית והרגשית, וכל מה שאנחנו אוספים פה בעצם בדרך הזאת, מה שהנשמה אוספת על עצמה. ומרקורי יכול לעשות את התנועה הזאת, ללכת קדימה, אחורה, למעלה, למטה, עולם עליון, עולם תחתון, ימינה, שמאלה,
הוא בעצם היחיד שיכול לעשות את התנועה הזאת אה, באופן חופשי, וזה חלק מה שסיפרתי גם על השמש, זה חלק מהעניין הזה של למה תאומים הוא נחשב מזל דואלי, ומזל בעל שני פנים, יש עוד 3 מזלות כאלה בגלגל, זה לפי בעצם כל הנקודות האלה של האור, זה לא רק שהתאומים הוא דואלי, זה חשוב להגיד. מה עוד? ומה? מי הנוספים? הנוספים זה בתולה, דגים וקשת. זה המזלות שנחשבים דואליים, וזה עוד פעם, בגלל הנקודות האלה של יום הכי ארוך בשנה, יום הכי קצר בשנה וימי השוויון. בעצם מה מוביל אותנו לרגעים האלה של השינויים האלה באור, ובעצם זה איזשהו מעבר בין זכרי לנקבי. כן, אנחנו כרגע נמצאים בחצי שנה הזכרית, האור גדל, וזה יימשך בעצם עד יום השוויון הסתווי, שאז אנחנו נעבור ממזל בתולה למזל מאזניים, ובעצם באמצע יש את היום הכי ארוך, מה שמכניס אותנו למזל סרטן, נדבר על זה יותר אולי בחודש הבא, אבל מכניס אותנו בעצם לחלק הנקבי זכרי בשנה, אוקיי? זה החלק הנקבי שבתוך הזכרי. אז אנחנו מסיימים בעצם את הזכריות של הזכריות עכשיו, מבחינת עוד פעם הצמיחה הזאת של האור. אז מרקורי ככוכב הוא גם נחשב ניטרלי, אין לו מגדר אנרגטי, הוא לא זכר והוא לא נקבה, הוא בעצם נע באיזושהי זרימה ביניהם ומשתנה בהתאם ליחסים שלו עם השמש. אני לא אכנס להסבר מה קורה שם. אז התאומים הוא מזל שיש לו 2 פנים, האור שגדל והאור שקטן. אז עוד פעם, אנחנו צועדים בתקופה הזאת לנקודה הכי גבוהה, לאיזשהו מימוש של פוטנציאל מסוים, אבל אז אנחנו גם מתחילים את הסיבוב, כביכול חזרה, זה לא באמת חזרה, אבל כביכול. אז יש כאן איזושהי אנרגיה שיוצאת מהפנים אל החוץ, למה מהפנים אל החוץ? כי זאת אנרגיה זכרית, עדיין החלק הזה של השנה, אבל שוב, עדיין יש כאן איזושהי תנועה שמתהפכת, ומרקורי מאוד אוהב את התנועה הדואלית הזאת, וזה איזשהו חלק קסום של הזודיאק, של גלגל המזלות, שמשתקף דרך המזל תאומים הזה. אני יודעת שבעולם הרוחני הניו אייג'ים מאוד לא אוהבים דואליות, ובואו נתעלם מהדואליות, וצר לי לבשר, אבל אי אפשר בעולם הזה. כאילו לצאת מהדואליות הזאת, כן? יום ולילה כל הזמן, אור וחושך כל הזמן, חורף וקיץ כל הזמן. אנחנו לא באמת יכולים לבטל את זה, מה שאנחנו כן יכולים לעשות זה בעצם ללמוד את התנועה הזאת שבין הכתבים, וללמוד איך להחזיק את המתחים האלה שבין הכתבים, וזה לא רק לימוד של מרקורי, אבל זה הוא אחד מהעיקריים שבעצם מלמד אותנו, בגלל היכולת תנועה הזאת שלו. אז יש כאן גם וואו, יש כל כך הרבה דברים להגיד. רגע, להמשיך עוד הלאה מזה, כי הבאת כזה מלא על מרקורי, וגם כל הזמן יש את המרקורי בנסיגה, כאילו קורה משהו, אבל כאילו כמו לשמוע ממך עוד כזה להוריד את זה לקרקע, כי דיברת באמת על התנודה הארכיטיפית אל מול כזה בפועל מהאידאות הנפש הבהמית, ואני כאילו עשיתי בתוכי השלמה, אני לא יודעת אם לזה הכוונה, גם כזה לאזורי הצללים שלנו, כל הדברים שאנחנו כזה בתת מודע ומנהלים אותנו ממאחורי הקלעים או הבליינד ספוטים שלנו, וכמו הייתי רוצה כזה להזמין אותך לקחת את הידע הזה ולהפוך אותו למשהו שבעצם אם החודש הזה הוא כמו חודש תחת חסותו של מרקיורי, אז איך לעשות את זה טוב? כאילו איך לגלוש על הגל הזה? אז גם חשוב לי להגיד שזה באמת של החודש הזה, אבל גם נכנס לנו יופיטר למזל תאומים שבוע שעבר, ויופיטר הולך לבלות שנה במזל תאומים, אז הרבה דברים נפתחים כאן גם מבחינת כל השנה הקרובה, והולכת להיות לנו הרבה אנרגיה תאומימית כזה באוויר, אבל לגמרי מה שאמרת, כי יש כאן בעצם מזל תאומים, אז יש כאן כל הזמן איזושהי בדיקה מתמדת כזאת של הפכים,
ונקרא לזה התמודדות עם תאומי הצל, כן? בעצם אני חושבת שאני משהו מסוים, או אני מתנהלת באופן מסוים, אני נוהגת באופן מסוים, אבל אני צריכה לזכור שההפך הזה קיים בתוכי. או שאני אפגוש אותו בחוץ, דרך איזושהי סיטואציה חיצונית, או שאני אפגוש את זה בפנים, כן? כל אחד מאיתנו ומסע חייו ולאן שזה לוקח. אז עצם הזיכרון הזה, שאם קיים, בעצם אנחנו מדברים על עיקרון הרמטי שנקרא עיקרון הקוטביות. זה אומר שבעצם כל דבר יש לו היפוך. לא קיים דבר בעולם הזה שאין לו את ההפך. אוקיי? ובעצם מתוך זה שכל דבר יש לו היפוך, אז אנחנו מדברים על צירים שיש להם כתבים. ואם אנחנו מדברים על צירים שיש להם כתבים, אז גם ההפכים האלה יכולים להיפגש. והצורה שבה הם נפגשים זה בעצם המרקורי הזה, זה דרך תקשורת. אוקיי? תקשורת זה בעצם כל אנרגיה שצריך לעבור מנקודה אחת לנקודה השנייה. אז כשאני יודעת שאני מתנהלת דרך משהו מסוים, ואני יודעת שבטוח יש כאן הפך, ואני מחזיקה את הבסיס העקרוני הזה, אני יכולה לעשות איזושהי עבודת מודעות מודעת, כן? ולהגיד, אוקיי, הייתי עכשיו משהו אחד, אבל יש כאן את הדבר ההפוך, ואני יכולה להיכנס ולתקשר עם הדבר ההופכי הזה, או שאני אפגוש את זה בחוץ, כן? זה אחד מהשניים. פה, פשוט כזה להוריד את זה ממש לקרקע ולחיים, כי זה ממש קרה לי היום לפני כמה שעות, כזה בול הדבר שאת מדברת עליו, איך כזה as above so below, וכאילו ההשתקפות של מה שאני לא פוגשת בתוכי מגיע אליי, ובאמת שהתמזל מזלי לחכך פצעים ממש ממש חזק היום עם מישהי אני אנסה להביא את הפרטים בלי הסיפור ממש, אבל אנחנו נמצאות באיזושהי קבוצה והיא חשפה, שהיא בעצם חשפה משהו אישי שלי לאיזושהי מטרה ששירתה אותה, והדבר הזה אפשר לנו כאילו רגע להתפוצץ ממש אחת מול השנייה ולגלות שהיא עושה כל מיני תנועות בלי להיות ערה לכמה התנועות האלה מכאיבות לי, בגלל שכמו היא זקוקה לאישור על הערך שלה ממני. ואני פגשתי שם מאוד כזה את הפצע שלי מול נשים שמשתמשות בי, שמנצלות אותי, שכזה, שאני כלי במשחק של מישהי, ואז בוגדות בי גם, כאילו משהו שקרה כזה כל מיני פעמים בחיי, ופעם ראשונה באמת שהתמזל מזלי לעשות את זה מול אישה, כששתינו מוכנות כזה באמת להביא כזה את האמת, וגם להישאר שם ולהסתכל בעיניים, ולא כזה לתקוע סכין וזה, ואני כאילו להתקפל ולברוח, ואז בשהייה הזאת של רגע, אני אגיד שזה עדיין כזה פתוח, עוד לא סיימנו לאחות שם, אבל אנחנו בזה, אבל יכולתי לראות איך זה שאני לא מכירה בערך שלי, במשמעות שלי במרחב, יוצרת את הדיסוננס שאצלה גורם לזה שהיא זקוקה לאישור שלי על הערך שלה. אני לא יודעת כמה זה מצליח להיות מובן למי שלא חוותה את זה ממש על בשרה, אבל ממש כאילו ראיתי איך אנחנו, ההתגשמות של זה בחיים של כל אחת וההתממשות בתוך הדינמיקה בינינו היא מאוד שונה, אבל בסוף כל אחת מאיתנו לא באמת פוגשת את הערך שלה ומכאיבה לשנייה דרך הדבר הזה. וכזה, זה בול הדבר הזה שאת אומרת, וכאילו אני הייתי שם והייתי בכזה, אני כרגע כל כך בעמדה קורבנית, ואני רק מתה שמשהו יעזור לי לצאת מפה, כי אני בכזה, אכלו לי, לקחו לי, שתו לי, הזיזו לי, בגדו בי, עשו לי, וכזה, רק לצאת מפה, ובאמת מה שעזר לי זה לראות את ההיפוך. כאילו, להבין שכזה, אוקיי, שתינו מתמודדות עם אותו העניין, של אני לא מספיק מכירה בערך שלי. ממש, אני גם בעצם הכלי לעבור כאילו להסתכל על ההפכים האלה, וזה גם לימוד של מרקורי. מרקורי
תעלולן, הוא חמוד, הוא כיפי, הוא חוקר, הוא סקרן, הוא מתוקי כזה, כן, אם הוא היה כבד ורציני, הוא לא היה יכול לעבור בין כל העולמות האלה בזריזות. אז זה ממש חלק מהלימוד של איך ללכת ולחקור את ההפכים האלה, לעשות את זה בצורה משחקית, בצורה סקרנית, בצורה תמימה. כן, מרקורי הוא בעצם, הוא נחשב מדריך הנשמות. הוא יכול לחזורים החשוכים האלה בגלל הטבע המשחקי הזה שלו, בגלל הסקרנות הזאת שלא נתקעת גם התנועה הזאת מלמעלה למטה, ימין לשמאל, זה בעצם תנועה שמספרת על זה שאני לא נתקע, אני לא נתקע בצד מסוים, אני לא נתקע בקוטב מסוים, אני לא נתקע בדעה מסוימת, אני לא נאחז בשום דבר. אני כל הזמן בטיול הזה שבין האזורים, ועוד פעם, בצורה מאוד מאוד מאוד, מאוד סקרנית ועדינה, כן? מזל תאומים זה מזל אוויר, אז אוויר יש בזה המון המון עדינות, כן? זה לא כזה, זה אש שורפת או אדמה שזורקים לנו לא עולה לי אדמה שזורקים לנו על הפנים, לא יודעת אם זה קרה למישהו. כן, אני קצת במצב רוח מרקוריאני תעלולי כזה. אחד הסודות של איך לעשות את החקירה הזאת, רגע, חקירה, אני רק אגיד שאנחנו ממש בדקות אחרונות, בא לי לשמוע גם עוד קצת מדליה, אז כן כזה, אבקש ממך שכזה תאספי לנו כאילו אני מרגישה שקיבלתי כבר טונה כזה, בעיקר לוקחת כבר את המשחקיות והתקשורת, גם כי זה נוגע לי בול במה שאני עברתי. אבל כן, אם מתאים לך כזה לאסוף לנו, ושנשמע טיפה את דליה לפני שנסיים. כן, אז אני אוסיף, זה כאילו איסוף עם תוספת, שהמולד לבנה הזה קורה בדיוק גם בלידה של ונוס. ונוס היא אלת האהבה והיופי וההרמוניה שדוברה כאן. אוקיי, זה באמת לא סתם הבאתם כנראה את ההרמוניה הזאת, ובעצם יש כאן איזשהו סיפור בחודש הזה על תקשורת, וספציפית בחודש הזה השנה, על תקשורת אוהבת, תקשורת מקרבת. אז עוד פעם, איך אני בודקת את ההפכים האלה, או איך אני בודקת את המערכות יחסים שלי ואת המפגשים עם אנשים אחרים ודברים אחרים בחיים שלי, וכן לוקחת את זה לאיזושהי חשיבה עמוקה ולפתיחת הראש ולאפשר לסקרנות שיכולה להוביל אותנו להבנות חדשות, להיכרות חדשה, לגבי אהבה ולגבי מערכות יחסים. אני לא דיברתי על זה יותר מדי, אבל כאילו ונוס היא ממש עניין גדול בחודש הזה. אז אנחנו ממש נקראים לחדד את החיבור שיש בין הראש ללב, ובעצם אפילו לשבח את האינטליגנציה הרגשית שלנו, אוקיי? כי בעצם הלב מקבל איזושהי אפשרות לדבר את עצמו בצורה מנטלית. אז אני כזה אסוף את זה עם שאלות, שכזה אשמח כזה ללכת איתם, של האם אני יכולה לכבד את הלב שלי, והאם אני יכולה לכבד את השכל שלי, את המיינד שלי, בשני מקומות נפרדים, ואז האם אני יכולה לאפשר לשניים האלה לעבוד ביחד, והאם אני יכולה בכלל לשים לב מי מהם יותר מוביל אותי. אני חושבת שזה ממש אחד הדברים שאנחנו נוכל כזה ללמוד בחודש הזה, מה מוביל אותי יותר בדרך כלל, מי מדבר יותר, הלב שלי או הראש שלי, ואיך אני עוד פעם מדברת איתם בצורה שהיא נעימה ומרככת ומקרבת, ושוב, כמובן גם בחוץ, עם הלב והשכל של אחרים. לא יודעת אם התאספתי, אבל... ספת, מדהים, ממש תודה שסיימת בשאלות. אני רואה שדליה נעלמה לנו שוב. אני פה. כן. רגע. לא, זה היה כמו איזה כישוף כל הקטע הזה של האינטרנט פה אנחנו ממש ב5 דקות אחרונות, כן. שמעתי, הייתי כאילו all the way until כאילו a minute ago, אבל בסדר. אני יכולה להוסיף ממש עוד כמה דברים קטנים ככה שעמדו לי קצת הלשון, כי באמת אנחנו מדברים על נקבי והזכרי, ועל מה הפעולה המיטיבה, ועל הזרימה עם הקושי, אז אני רק רוצה להציב את זה, שנכון, מגילת רות בעצם מעמידה את הארכיטיפ, או לא יודעת מה, המטריטיפ,
הנשי החלש ביותר, במצב הפגיע ביותר, אלמנה, זרה, מהגרת, ענייה, מרוחלת, כן? היא כאילו אין לה כלום. יש לה חמות, יש לה בת ברית, שהיא קרתה איתה את הברית הזאת לא כדי להשיג משהו, אלא פשוט מתוך ההליכה הזו. דבר ראשון, הכבוד לדמות הזו, אני רוצה להחזיק אותה רגע, כן? כאילו גם המקום של ההיפוך, של דברים יכולים ללכת לכאן או לכאן, והתוויות שאנחנו שמים עליהם, הם לא בהכרח, הם בהגדרה לא המהות. אז לקחת את המקום הזה, לקחת את המקום של הכוח של סולידריות נשית, ושיש מישהי שמוכנה להתמסר עליה, ושמאפשרת לך את זה ומתמסרת אלייך בחזרה. וכמה ריפוי זה יכול להביא גם במסע הקשה מכולם. ולמול זה אני רק רוצה להגיד, כאילו אני מחוברת מאוד לרות גם כי יצא לי בשנים האחרונות ללוות לא מעט מתגיירות. וזה נורא מרגש לפגוש את הדמות הזאת בלייב. בתור אישה שהלב שלה הוביל, הלב והחיים הובילו אותה לתוך איזושהי איכות כזאת, ואז היא בוחרת להעמיק בה ולהתמסר אליה ולהמשיך ללכת את הדרך. וממש שבוע שעבר היה לי שיעור עם אחת מהתלמידות שלי, ושיש לה עברית מעולה וכבר המון שנים, והיא מגרמניה במקור, והיא חוקרת שואה וכזה מין, כאילו כל השורשים כבר שמה, ואנחנו קוראות ביחד את מגילת רות, ופעם ראשונה שאני שמה לב לבועז, בתור הארכיטיפ הגברי, המיטיב, הוא כזה איש עדין. הוא כזה, יש לו את כל הסיבות להיות פטריארך, יש לו את כל העוצמה בעולם, הוא יכול לקחת איזה נערה ולסלק איזה נערה ולחלק לכולם את המים בצורה כזאת או אחרת וזה, והוא פשוט רואה את החלשה ביותר, והוא נענה לתחינה שלה. והוא עושה את זה בצורה שלא מביישת אותה לרגע. והוא עושה את זה כדי לגאול זרע וכדי להביא תיקון, פשוט כי זו דרכו של הנהר. ורק אני אסיים באמת, זו מגילה כל כך קצרה והיא כל כך נגישה. וזה שבכלל הכניסו אותה לתנ"ך שלנו, זה סוג של מהפכה קטנה. כן, זה סוג של סוכנת רדומה, אבל שכל שנה מחדש מתעוררת כדי להזכיר לנו בדיוק את זה, בדיוק כמו שדיברנו עליו. שזה לא על הזהות המוגדרת של איך שהם מגדירים אותי, וזה לא על השייכות השבטית שלי, זה פשוט על האנושיות. וזה לא על ההון שלי, וזה לא על המעמד שלי, וזה לא על המגדר שלי. זה על האנושיות. ואפשר לכרות בריתות כאלה, כנגד כל הסיפורים. אני ממש ככה מסיימת את זה ככה עם התקווה. למרות שהיא לא באמת מלווה אותי יום יום, שעה שעה, דקה דקה, לא. זה מסע, כמובן. ואז כשכבר מגיעות אל איזשהו נווה מדבר כזה, שאפשר ללגום בו קצת מים חיים של אמונה באמת בלא נודע. אז כולל פילי הטכנולוגיה. שקצבו את הזמן של השיחה אותי בצורה מאוד מעניינת, אבל זה ממש ברכה, ותודה, תודה על כל העיניים היפות, תודה גל על הבריאה של הדבר הזה. זו זכות גדולה. תודה ממש, תודה על הסיום הזה, שאפילו עם הטיפה המרה שבתוכו, שמאוד הולמת את מצבנו, שלא ניתן להתעלם מהטיפה המרה שנמצאת בכל משקה כרגע, או בכל מתק שפתיים, אבל כזה ממש להזכיר לנו שזה על האנושיות, ועל הברית, על האנושיות, החיבור. אני כזה ממש שואלת את עצמי בימים האחרונים, מה זה דברים שאתן כתבתן בקבוצה שלנו כזה, מהי הסולידריות הנשית, או מהי סולידריות בכלל, וכזה כמו הבאת לפה באמת את הברית, ואני רוצה להוסיף לזה גם את העדות שלנו, אחת לשנייה, וכזה הבאת את ההודעה על העיניים, וההסכמה שלנו בכלל לעשות איזשהו צעד עבור מישהו אחר, לזוז מהקומפורט זון שלנו,
עבור מישהו אחר, עבור הברית, עבור החיבור, עבור הקשר, ובאמת שבתוך הקשרים זה, אני כאילו כבר כמעט מאסתי בלהגיד את זה, החיים עצמם קורים בתוך קשר. שם נמצאת המשמעות, זה גם לפעמים בתלות ההדדית ובסולידריות הזאת. אז ממש תודה ככה שאנחנו מסיימות עם זה, ובאמת נגענו כזה בהליכה הבלתי פוסקת של האנושות, של היהדות, של תהליכי הריפוי, וכזה, אני רוצה לומר תודה זמרן על הדיוק שם של מה שהבאתי, ודייקת אותו ממש למקום שהדברים קורים כל הזמן, זה לא דבר שאין לאן להגיע, אלא אנחנו כל הזמן מגיעים ונמצאים, וזה לא איזה נקודה בית אי שם, אלא היא כאן כל הזמן. וגם כזה הטריקסטריות הזו שפתאום, שהפתיע אותי עם תאומים ומרקיורי שנכנסו ומזכירים לנו את המעבר, העלייה והירידה בין אם זה בפנימי שלנו לכזה רבדי האנושיות, ואני מרגישה כמה חזק הדבר הזה הוא רלוונטי עכשיו, כזה מהאידאות הגבוהות לפה גוף הבשר, הנפש הבהמית, ומה שבינינו, אל הצללים והדברים ככה העמוקים והחשוכים שמתקיימים בתוכנו ובינינו. וממש תודה על זה שהבאת לשם את המשחקיות, הסקרנות, התמימות, לזוז שם כזה בקלילות. אני יודעת שאני אישית ממש זקוקה לזה, אני לפעמים יצור כבד, כאילו, ממש הלוואי והחודש יביא לי גם את הקלילות והאפשרות לנוע שם כזה, כאילו כשדיברת על זה כזה, דמיינתי כזה את הדג כזה שקופץ במים, או שלדג שזו ציפור שאני מאוד אוהבת, שהיא כזה, האיכות שלה זה בדיוק זה, זה המעבר בין הממדים, כאילו יש לה את היכולת לעשות את הצלילות האלה בצורה הכי, כמו סכין בחמאה רכה, כזה, היא טובה במעברים, וגם היא תכשיט על השמיים, כאילו היא פשוט אחת הציפורים המדהימות, מי שלא מכירים שלדגים זה אחד הדברים היפים שהטבע ברא. וגם הולכת עם השאלות האלה, של אם אני יכולה לכבד את הלב שלי, ואם אני יכולה לכבד את המיינד שלי, את העבודה המשותפת שלהם, ומי מוביל אותי. אז שוב אני מודה לנו מאוד על הפאנל הזה, וגם תודה לכל מי שהיו פה והקשיבו ולגמו מהתבונה שמגיעה לפה. באמת מאחלת לנו חודש מלא אהבה, שוונוס ככה תפזר עלינו את אבקת המקסמים והאהבה והיחסים, ותרבה אהבה בקשרים הקיימים, ותביא אהבה וקשרים לכל מי שמבקש ומבקשת, וזה גם כל כך הולם את הקיץ. זה הרגע להתחבר בלבבות שלנו, לתת לחום כזה, לפתוח ולגעת. וזהו. אני הייתי נתן. ניפגש פה בעוד חודש. תודה רבה. כן, מי שרוצה לעקוב אחרינו ולהמשיך איתנו, ממש אפשר ומוזמנת, אפשר אצלי בפרופיל, יש לייב ויש את כל אנחנו מתויגות שם, אנחנו נעשה איזו הודעה מסודרת כזאת עם כל הלינקים השווים והטובים, ועד אז שיהיה לנו נעים בלב. אמן. אמן. תודה רבה. תודה רבה. ורק בנות הפאנל, אני אבקש מכן להישאר. Stop recording.